30 דקות פחות או יותר הנסיעה שלנו, כשנגיע למשולש. אנחנו בעיירת נופש, לא זוכרת מה. את רוצה? תמי, אני אצלם אותך. אוקיי. אני יושבת באיזה מסעדה. בערכה הייתה תמדה. לא זוכרת איך קוראים לה. לחבר'ה שרים. תראי יפה יפייה. זה יפה. הקבוצה שלנו, פה יש בקדונלד, נשים. טוב, אנחנו ברגנסוויק או סמצינג, ואנחנו תכף הולכים ל... לאוטובוס לוקח אותנו למלון. כן. שנייה, שנייה.
يعني استغلته مشي عمي حلبيني عما كاميرين نوعا من Yeah.